נירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. שבעשר שנים האחרונות חלו שינויים מקיפים בסביבת המדיה של כולנו, במיוחד של ילדים ובני נוער. אנחנו, המבוגרים, אני מביניהם, עוד דור שזוכר מה זה להסתדר בלי סלולרים, לנסות לתאם פגישה, לאחר, להתקשר מהדרך, לתאם פגישה בין קבוצה גדולה של אנשים. אני אסכם ממש במשפט אחד או שניים את השינויים העיקריים שחלו. כן. כן, אז דבר ראשון, המכשירים, כל מכשירי התקשורת פעם היו של כל המשפחה, היה טלוויזיה של המשפחה, רדיו של המשפחה. המחשב בעבודה שמו אותו בהול, כי הוא היה שייך למשפחה, עוד לא היה חדר עבודה של כולם, והוא היה איפשהו באמצע שם, אצלי בבית שמו אותו במקום הפסנתר וכיסו אותו בשמיכה שלא התבזבז. בהתחלה, אם אתם זוכרים, המחשבים גם היה מין ציפוי ניילון כזה כמו למכוניות, אחר כך הם כל הזמן פתוחים, אין מה לחסות אותם. אבל ממצב של מכשירים שהם בבעלות משפחתית, יש לנו עלייה בבעלות פרטית. יש את המחשב של הילד, המחשב של הילד השני, המחשב של האמא שהוא משהו הכי עתיק במשפחה. יש לנו תהליך הפוך של ירושה. אם פעם ילדים היו יורשים את הטייפ השרוט של אבא שלהם, היום זה הפוך. היום הורים יורשים את האייפון של הילדים. צעצועים של ילדים הפכו להיות מאוד יקרים, וחלקם מכשירים טכנולוגיים מתקדמים. ויש בעלות פרטית על כל מחשב, על כל סלולרי. דבר נוסף שיש, יש התלכדות של פונקציות. עם מצב של מחשב לעבודה, טלפון לשיחה, טלוויזיה לצפייה, מערכת סטריאו להאזנה, כל המכשירים מתלכדים במקום אחד, כשיש התנבאויות שההתלכדות הסופית והאחרונה תהיה בתוך הגוף, על הגוף, רואים את זה הרבה במדע בדיוני. יש לנו מעבר חריף מאוד ממכשירים שיש להם נוכחות פיזית וחומרית בחדר אל מכשירים שהם דקים, ניידים, שחורים, והמילה נייד גם היא איזה סוג של סמל, של תקופה, של לא להיות עם שורשים, של להתנייד לברלין, להתנייד, לעשות רילוקיישן, כאיזה סוג של ביטוי של הצלחה. העובדה, המה? כבר לא הולכים לאיבוד, אי אפשר ללכת לאיבוד אפילו, ראים כי שמעתי, המכשירים עובדים, וגם זה יש לי רעיון למחקר מעניין על מה קורה כשהמכשירים של הילדים הולכים לאיבוד, איזה סוג של סנקציות, מה קונים להם, מה המכשיר אחרי האובדן, תלוי בכמה אובדנים. נעזוב את זה עכשיו, אנחנו מדברים על מהפכה דיגיטלית שסוחפת את כל העולם המפותח, לא את העולם השני שבו אנשים עדיין לא מוצאים מים, רעבים ללחם, לא מוצאים מדינים, גם שם יש וי-פיי בכל מקום. אז בעידן של הטלוויזיות, לפני המהפכה הדיגיטלית, הייתי עושה הרצאות על ילדים בטלוויזיה, והייתי אומרת שיש יותר מכשירי טלוויזיה מאסלות בתי שימוש בעולם, שזה היה נכון. היום אפשר לדבר על מצבי קיצון, יש וי-פיי, אבל אין שירותים רפואיים בסיסיים או גישה למים. העובדה שהמהפכה הזאת של המהפכה הדיגיטלית היא מקיפה לפחות את כל העולם המפותח וחלקים מהעולם המתפתח ומהעולם השלישי, מה שאומרת שיש הרבה השלכות דומות על הארגון המשפחתי למשל והחברתי, וכמובן על צריכת תכנים של מדיה, למשל על אפליקציות שונות שהפכו להיות חלק מהחיים, והם לא רק חלק מהחיים שלנו, הם של כולם.
אחד המוקדים שאפשר לראות אותם, לראות את המהפכה ואת האחדה ואת הגלובליזציה של הדפוסים התרבותיים, המשפחתיים והארגוניים והסוציולוגיים האלה, היא באמצעות משחקי ילדים ותוצרי תרבות פופולריים, שהם לא תמימים, מפני שהם תמיד כמו פתק קטן, מקפלים בתוכם תפיסות עולם, השקפות על מגדר, על חברה, על הצלחה, על עושר, על יופי, על מה רצוי, מה ראוי. תאגיד דיסני הוא יכול להיות דוגמה לזה, אבל אני לא אתייחס למיקי מאוס, אלא דווקא להשתנות, אני אתייחס קצת לדמויות דיסני, מילה אחת על וובקינס ואז על פוקימון ועל הלו קיטי. אז אם מסתכלים, ניקח רק פריזמה אחת של הנסיכות של דיסני, תקופה, אנחנו מסתכלים על זה, תקופה ראשונה אנחנו רואים הן לבושות ממש טוב, הן אריסטוקרטיות, הם גדלו, באו בבתים, מבתים טובים, חלקם נסיכות, נגיד היפהפייה הנרדמת היא נסיכה, מאוד פסיבית, אבל נסיכה. אבל שלגיה אני לא זוכרת שהיא, אני לא בטוחה שהיא נסיכה, סינדרלה באה מבית טוב, כי היא מוזמנת לחצר המלוכה, והיא גם יודעת שיש לה את הזכות הזאת, אבל היא לא באה ממש, היא לא בת של מלך, הם לבנות, אריסטוקרטיה, המטרה של כל הנשים בסביבה שלהם ושלהם עצמם זה להתחתן ולהתחתן טוב. הביטוי להתחתן טוב קיים עד היום, הוא לא מתייחס לגבר שקם בלילה לתינוק, הוא מתייחס לגבר שמרוויח הרבה. כשכל הדמויות האלה, הדמויות המיתיות אחר כך, שהופכות להיות לפרוטוטייפ של אישה, של נערה, יפה, רצויה, נאהבת, סינדרלה, משתנות בערך בשנות ה-80, כאשר הלבוש של נסיכות דיסני ודמויות דיסני הופך להיות מאוד חושפני, ואנחנו עדיין בבנות מלך, יסמין היא בת של הסולטן ואריאל היא בת של מלך הים, אבל הן אקזוטיות, הלבוש מינימליסטי, והמטרה כאן קצת משתנה, שנות ה-80, להתחתן מאהבה, אם זה נסיך מה טוב, אבל אם לא, גם מישהו שהוא לא נסיך זה טוב. למשל, יסמין לא רוצה להתחתן עם ג'אפר, שהוא היועץ של אבא של הסולטן, היא רוצה להתחתן עם אלאדין. אלאדין התאשר רגע לפני, אנחנו יכולים להיות רגועים, יש לו הון מספיק בשביל לשאת את הנסיכה. אריאל מתאהבת בגבר שהיא לא יודעת שהוא נסיך, כשהיא עושה עסקה, מטורפת עם אורסולה, משך מחשפת היה מוותרת על הרגליים ועל זנב היה, הוא איזה סמל אנטי-פמיניסטי, לוותר על הכל, היא תגלה שהוא הוא גם נסיך, הוא לא רק סתם, היא אגב בת של מלך, בת של מלך, בנות מלך, אני עוברת הלאה, תקופה שלישית, מגיעים תכף לתקופה האחרונה לאלזה, אנחנו עוברים לבנות מיעוטים של ממש, יש לנו את פואטי, זמרלדה שהיא צועניה, ואת פוקהונטס שהיא נייטיב אמריקן, ואת מולן, גם בנות מיעוטים, וכאן הן כבר לא רק רוצות להתחתן מאהבה או להתחתן טוב, הן רוצות לשנות את החברה, הן רוצות לעשות מעשה, הן אקטיביסטיות, להביא שלום, לעשות מלחמה, להציל את הגיבן מנוטר דאם. למה אני מלאה אתכם בכל זה? מפני שאנחנו יכולים לראות השתקפות של תפיסות עולם חברתיות בדמויות דיסני, וגם ברגע שיש השתקפות יש הפצה ושיעתוק, מפני שאין בית שלא מזמרת או ילדה שלא מתחפשת לאלזה, ואנה, יש בית כזה, כן, יש שניים. אפולה אחד, שמעתי, אבל יש כמה משפחות דתיות שהילדים מתחפשים לכותל ולא שמעו על אלזה, אבל יש כאן בבואה של עמדות כלפי מגדר, עמדות כלפי הצלחה, עמדות כלפי יופי, רזון, צבע. חייבת להגיד לכם על אלזה שיש מבחן פמיניסט שואל שלוש שאלות, אני לא זוכרת כל השאלות, אבל אחת השאלות לבחון אם דמות היא פמיניסטית או לא, האם היא מדברת על משהו אחר חוץ מגבר, ובסרט הזה כן. בכל הסרטים האחרים של דיסני לא, אבל בסרט הזה הוא עוסק יותר הציר המרכזי או היחסים בין אלזה לאנה אחותה, ובאיך להציל את העיר מחורף מתקדם, ולא רק איך להתחתן. הגרף הזה מסמל הוצאות של ילדים, הוצאות כדי להראות שיש פה איזו קפיצה פחות או יותר מאיפה שנופלת ברית המועצות, קפיטליזם, אין לו גבולות, הוא מתפשט באופן ברוטלי, דורסני ומקיף על כל העולם, וגם על משקי הבית והתקציבים של ילדים, ואנחנו רואים כאן
את הקפיצה הזאת, זה כמובן לא רק נפילת ברית המועצות אשמה בזה שהורים צריכים לקנות צעצועים יותר יקרים לילדים שלהם, קוראים עוד כל מיני דברים באזור הזה, מתחיל האינטרנט, הדברים הם לא קשורים בהכרח בקשר סיבתי, אבל יש קשרים של זיקה. גיבורים תמיד משקפים ערכים, כן, כשאנחנו מסתכלים על תרבות הריאליטי או על הגיבורים של פעם לעומת הגיבורים של היום, נדמה שכמה שאדם בישראל הוא יותר אילג, פחות משכיל, חסר פרופסיה, הוא מצליח יותר, הוא זוכה באהבת ההמונים, שזה מדהים, נדמה לי שזאת פנינה טורנה וזה קוטי, הייתי צריכה להכניס גם את שי חי, יש פה את קרדשיאן, אומרת, כמה שאתה לא עושה כלום ואין לך שום הישג, עמדה ואידיאולוגיה, אתה פשוט נבחר, או לנשיאות ארצות הברית, או לאהבת ההמונים. אני רוצה להגיד עוד מילה על צעצועי ילדים, כי זה צעצוע מאוד מתוחכם, הוא נקרא וובקינס. וובקינס זה חיות מחמד פרוותיות שקונים אותם, יש להם ממשות פיזית, אבל יש להם סביב הצוואר גם מספר או קוד, מין כרטיס סים כזה להיכנס איתם למחשב, ושם יש להם second life או virtual life, יש להם אבטר, יש להם אבטר בפנים שילדים, ילדים שעוד לא יודעים להקליד על המקלדת, כלומר לא יודעים קרוא וכתוב, לתרום גיל קרוא וכתוב יכולים לשחק. מה הם משחקים? הם קונים, הם עושים פאזלים או פותרים תרגילים פשוטים או מציירים ציור או מקליקים על מחברים בית פרה לרפת, כלב למלונה, והם מרוויחים עם זה כסף דמיוני שנקרא קשקינס, ואז אפשר עם הקשקינס הזה לקנות, זה המטבע המקומית שלה, של העולם הווירטואלי, הם יכולים לקנות עצם או מלונה לחיית מחמד שלהם, או אוכל או כיף, או לקייף אותו באיזשהו ספר. עכשיו, כאן מדובר על, מדובר כמובן על אופנות, שיש להם טרנדים ups and downs, אבל אני רוצה שתראו את המחשבה הזאת, שילדים כבר מגיל טרום גן חובה מורגלים לשבת על המחשב, להקליד, להתרגל למקלדת, להתרגל למצב הזה שכולנו מוצאים את עצמנו בו 10 שעות ביום בממוצע, נכון? ככה, רק לא ברחוב ולא בשמש ולא עושים מהפכות, יושבים ולחודים עם הדבר הזה. ומה שאני כתבתי בשקף הזה הוא גם מאוד נכון למשחקי פוקימון. פוקימון התחיל כמשחק של גיימבוי, היה טרנד עולמי מטורף ממש וירד, ואז לעומת הלו קיטי שנשארה יציבה בפופולריות שלה, ואז חזר בגרסה הווירטואלית שצריכה להזכיר לכם את השקף הראשון, שכלומר כל המהפכה של המדיה הדיגיטלית מאפשרת שינוע, העצמה, אינטנסיפיקציה של ומורכבות יותר של המשחקים האלה של שנות ה-90 או ה-80, אבל הוובקינס שמתייחס לילדים מאוד, שהוא משחק של ילדים וילדות מאוד מאוד קטנים, לפני גיל בית ספר, מלמד אותם שהכוח המניע זה צבירה, צבירת נקודות, צבירת כסף מקומי, צבירת חיים, זאת הדרך להתקדם. יש פה ממש האתיקה הפרוטסטנטית, זה לא בהכרח רע, אני לא רוצה שזה יישמע רק ציני ורע, שבזה גם הרבה דברים חיובים, לטפל בחיית מחמד וירטואלית זה ללמד אחריות, ולתרגל משחק כאילו שהוא מאוד חשוב לילדים, כאילו יש לי כלב שחציו דג וחציו מינוטאור, כן? ההישגים הם הישגים חומריים ווירטואליים, עוד אביזרים, עוד מלונה, עוד קולר, עוד גן, עוד חוצה, עוד כאב, עוד כובע, עוד כוס, זוכים בנקודות, חינוך לתרבות הצריכה, אימון כלכלי לחיים אמיתיים, אתה רוצה להיות מסוגל לקנות את כל הדברים האלה ודירה ומשכנתה וכיסאות כתר פלסטיק ודשא סינתטי, אז תעבוד בשתי עבודות מראש. והתרגולת הזאת של להרגיל דור שלם לשבת מול המחשב או מול הגיימבוי, זה היה משחק, זה הקדים את הטלפונים הסלולריים, טבעון של נורמות כלכליות אנחנו קוראים לזה, אם אני לא אגיע לאימפריאליזם זה יהיה נורא, אבל טוב. אז הלו קיטי זה סמל גרפי שהומצא בשנות ה-70, ושרד מאז. ההצלחה שלו בשנות ה-80 וה-90 הייתה
סביב ארנק ויניל קטן, שבמקור יועד, מיוצר לילדות מאוד קטנות, אבל באיזשהו, בדרך נס ופלא, מצא חן בעיני נערות בנות 12, 13, 14, והן הצרכניות העיקריות, אבל לא הבלבדיות, של הלו קיטי, ויש כל דבר שאתם יכולים לעלות על דעתכם. יש מכוניות, ויש סושי, ויש עוגיות, ויש חדרים, ומצעים, וקלמרים, ואפרונות, ותיקים, ובגדים, ומסכות, וקריות, ומעילים, ובגדים, ואין מוצר שאתם יכולים לחשוב עליו שהוא לא ממותג בהלו קיטי. עכשיו, מה זה הלו קיטי? חוץ מזה שיש לה פן מגדרי, די ברור שזה לא בן זכר, היא מייצגת איזשהו פשטות ומינימליזם שאופיינים לתרבות היפנית, אבל גם תמימות וכנות וגם אין לה פה. מה שמזכיר לנו שלאריאל בת ים גם לא היה קול, ובכל זאת היא הסתדרה יפה בחיים. דמות מצוירת, חמודה קטנה, לא מינית לחלוטין, ויש בה משהו, איף רואים את זה טוב, משהו מבולבל, משהו מתוק וחסר אונים. ומשום מה זה מצליח, זה מצליח בגדול. פוקימון לעומת זאת, למרות שפוקימון הוא טקסט או תוצר תרבותי שהוא אהוב גם על ילדים וגם על ילדות, הוא יותר מזוהה עם עולם הבנים, ובנים שיחקו בגיימבויז משחקי פוקימון הרבה יותר מאשר בנות, ויש פה בת, יש פה בת קוראים לה מיסטי, אבל הבן העיקרי כאן אתם רואים את ההבדלים, זה אש, זה קיצור של פוקט מנגסטר, של מפלצות, זה התחילו מ-120, הגיעו ל-720, הם לא מדברים, הם מסוגלים להגיד רק את השם שלהם, לכן צעצועים של פיקאצ'ו שאתם לוחצים עליהם אומרים פיקה, פיקה, פיקאצ'ו, אבל לא יותר מזה, אין ניסיונות לתקשר איתם, לא יותר מאשר שלנו יש ניסיונות לתקשר עם חרקים או עם סוסים בעולם שלנו, ומעניינים מכמה בחינות, אבל אני לא רוצה לדבר על על המסרים הפנימיים שלהם, אלא יותר על אימפריאליזם, כי זה היה נושא הכנס, מה לעשות, אני מתייחסת אליו קצת. אז אימפריאליזם תרבותי זה מצב שבו יש איזושהי תרבות, הכוונה לתרבות המערב, אבל זה לא תמיד נכון. נגיד רומא עשתה אימפריאליזם תרבותי, ואנחנו רואים את זה. עד היום אנחנו אומרים כל הדרכים מובילות לרומא, ועברו איזה 2500 שנה, 3000 מאז, כן? אז תרבות מקומית סופגת, בין אם צורה בצורה פסיבית או בצורה כפויה, כמו שדעת מה, יחסים בין סין לנפאל, השפעות שמייצגות אינטרסים של מדינה ושל התרבות האחרת. ברוב המקרים, אימפריאליזם, בהיסטוריה, אימפריאליזם תרבותי הסתמך על אימפריאליזם מוחשי ואמיתי. מדינה אחת כובשת, נכנסת וכובשת מדינה שנייה, ומשליטה עליה, מכריחה אותה באיומים, לא להדפיס במכונת כביסה קורדית, לא לדבר את השפה המקומית, ממש הכחדה קשה וכואבת. הייתי לפני כמה שנים בכנס בסקוטלנד, הם דיברו רק על זה, איך הבריטים הרגו להם, עשו להם, הרגו להם את השפה ואת הזה והכל. ויש לנו חיים בישראל, יכולתי להשתמש בדוגמה הזאת. אז למרות שיש הרבה דוגמאות לאימפריאליזם מערבי, לא אמריקאי, היום, או לפחות, אתם יודעים מה, ב-30-40 השנים האחרונות, יש התלכדות בין המושגים של אמריקניזציה, גלובליזציה ואימפריאליזם תרבותי. ההתלכדות הזאת קורית בעיקר בחדר הזה, זאת אומרת, בקרב הקבוצות שמאל וקבוצות ביקורתיות, וצריך, יש גם אנשים שניסו קצת לבאר ולהבדיל את המושגים האלה, לבדוק אם הם זהים, דומים, חופפים, אם זה כמו עיגולים שיש להם חפיפה. אבל ישבתי לפני ההרצאה הזאת ודיברתי עם כמה אנשים ושאלתי האם יש לכם, אני שואלת גם אתכם, דוגמה לאיזשהו מוצר תרבותי, חוץ מפוקמון והלו קיטי, שעשה את הדרך הפוך. זאת אומרת, נוצר מארצות כמו במזרח או מאפריקה אל המערב. יש לכם דוגמה? כן. אז אני חושבת שטלנובלה כפורמט, זה באמת זה, אבל היה לנו גם אופרות סבון. טלנובלה זה תרגום של אופרות סבון. אני גם חושבת ככה, אבל אגלי בטי זה דוגמה לזה, אבל אז היא עוברת ביות, דומסטיקיישן באמריקה ובמקומות שונים. היו כאן עוד דוגמאות? התמגוצ'י זה וריאציה על פוקימון, אבל אתה צודק. כמו קראטה, תורות זה. יוגה. יוגה. אוקיי, כשאנחנו מדברים היום על סרט זר, זה מעניין, גם בארץ אנחנו לא מדברים על סרט אמריקאי, צרפתי או קוריאני, זה לא רק זה.
בוא נגיד שארגוני תקשורת בכל העולם מנסים להילחם בנטייה הזאת, זה לא הולך. עושים רגולציה, מיסוי על תרבות, מכריחים את הזכיינים לעשות תרבות מקורית, כדי שלא רק נצפה בסיינפלד ובמשחקי הכס בשעות הפנאי שלנו. המקרה של, אני בכל זאת חושבת שהמקרה של פוקימון ולו קיטי הם ייחודיים, לא בגלל הטקסט. הטקסט הוא, הטקסט המגדרי של הלו קיטי, אנחנו רואים אותו שזה זה, חתולה מתוקה פוסטמה כזאת שלא מדברת, והטקסט של פוקימון זה טקסט של מאבק וצבירה ולוחמה, שאגב לא ברורה, לא ברור על מה המלחמה. אבל יש פה, הם ייחודים, כי זה, אני חושבת שזה פעם ראשונה, נכון שיש, נכון שהניו אייג' הביא לנו תורות לחימה, ונכון הגיעו, אתם יודעים, אקטורות, נרות, קריסטלים, סיאנסים, גורואים מהצד הזה, אבל זה לא תוצר כל כך מגובש עם שם, עם נרטיב, עם זהות, כמו השניים האלה. צריך לזכור שיפן זה הכלכלה השלישית בעולם, ובעצם מה שנוצר פה זה כוח שמרקס לא חזה, וכל פעם שאני אומרת את המשפט הזה, אני בעצמי דוקרת את עצמי בסיכה קטנה, כי אני אומרת, מרקס ישב ב-1848 וראה 200 שנה קדימה, איזה דבר ענקי זה. אז הוא לא חזה את זה, הניאו-מרקסיסטים לא חזו את זה שיהיו כוחות, הכוח בעולם יתבזר, כלומר יהיו מוקדים שונים של כוח, אבל זה בסדר, כי אצלנו בחיפה יש עדיין אנשים שחושבים שפוטין הוא ממשיך דרכו של הסובייט, של הקומינטרן. בסדר, אז זהו, בזה אני מסיימת, תודה. אני זוכר את הבתים, איך היו, את המסלולים הקטנים. רצינו לחזור, אז הרשו את הכפר. זה חלק ממני, זה משהו שאני גדלתי איתו. אני מכיר כמעט כל שביל פה, כל אבן. פה זה אחד מהמדרגות, שזה ברור שזה מדרגות. אני אוהב את המקום הזה, ואני לא נפרד ממנו גם בעוד 100 שנה. הם נפגשים כבר 3 שנים, מדמיינים ומתכננים את השיבה לכפריהם שנמחקו. הם צעירות וצעירים פלסטינים, אזרחי המדינה. השיבה, מזכות למימוש. מסתכל פה, יש אפילו עדיין קירות שלמות שם, או סוג של בלוקים שלמים שנשארו. פה זה אחד מהמדרגות, שזה ברור שזה מדרגות. יש לכם פה גם את כל הברזל שנראה שנשאר מההריסות, זה גם פה כל ההריסות. עצי האורן שנתק הקל מכסים את הריסות בתי הכפר על רפסיה. המסגד שפתחיו אטומים הוא עדות לכך שפעם היה כאן כפר שוקק חיים. אל רפסיה הוא הכפר האחרון שנכבש במהלך מבצע בין עמי, שנערך במטרה לתפוס את כפרי החוף בין אקו לגבול לבנון. ולמה תאדמו ללקריה, טלע אל מרחום דאוד זיני על דהר אל-ג'אמע, ולווח בלעלם אל-אבייד עלמת סלאם. لكن بيظهر انه الاحتلال ما كان بده سلام كان بده في القريه وبده نهله فاطلق النار على داوود الزين اللي كان على ظهر الجامع وقتله بمايو 48 اشتلت الهجنه على بيت بكتي الكفر وممنه هفجيز التباتيم التوشويم ولصوا لنوس على نفشام امي الصبح فيقتني من النوم فاتت جوا صرت صرة من القماش بعرف شو حطت في داخلها حطتها على راسها وضلينا ماشيين للشرق طريق الوعر معاز الجروش كمهيم العكورين وتصاعهم لخزور لخفرام اني اوهب لخزور اللي كان اني زخير اتهبتيم اخ هيو بكفار اتهمسلوليم هكتنيم كخ ب ب ب بتوخ بين بين هبتيم אני זוכר את כל הדברים האלה, ויש לי געגוע ככה נפשי לחזור. במסגרת פרויקט עודנה,
שבנו בעברית, שמטרתו להגביר את מודעות הדור הצעיר לנקבה וליצור מודלים אפשריים של שיבה, יצרו צאצאי העקורים סרטון הדמיה המציג מודל עכשווי של הכפר. זה שחזור מודרני בעצם. אנחנו בנינו את הכפר בסרטון הקטן עם אותם רחובות ואותם כבישים קטנים. אבל הבתים לא אותם בתים. הבניין הוא מודרני, אבל העיר הוא עצמה אותה העיר. כמובן שאנחנו במקום שאנחנו צריכים טיפה דברים יותר מתקדמים, כמו קופת חולים, כמו בואי נגיד, לא יודע, בוא נקרא לזה קניון קטן אפילו. הצעירים הפלסטינים שהם עקורים פנימיים ברובם, שמשתתפים בפרויקט הזה, תופסים את עודנה כהזדמנות כדי ליצור את הפנטזיה שלהם על דבר שהוא יותר מוחשי. באמצעות סרט, באמצעות פסל, באמצעות ציור, באמצעות שיר. זו השנה השנייה שבלדנה, העמותה למען נוער וצעירים ערביים, מארחת את אירוע הסיום של פרויקט העודנה. חברי העמותה מלמדים את הנוער על המורשת הפלסטינית, זו הנהדרת מתוכנית הלימודים של משרד החינוך הישראלי. אני למדתי מכיתה א' עד י"ב על ההיסטוריה הישראלית, שזה לא מתאר ולא מספר לי מה קרה לסבא ולסבתא שלי. אז פה יש מקום שאני יכולה ללכת ולשמוע על הסיפורים האלה, או על הנקבה, ולדעת מה זה נקבה. ההתעלמות מההיסטוריה הפלסטינית על ידי מערכת החינוך פוגעת לדברי הצעירים בסיכוי לחיים משותפים של יהודים ופלסטינים תוך ביסוסם על שוויון וכבוד הדדי. הם מרגישים שייכות לעם הפלסטיני ולאדמות משפחתם שהופקעו. ככל שהמדינה יותר מוחקת זהות של פלסטינים, יותר מוחקת את ההיסטוריה שלהם ויותר מוחקת את המרחב, כך יותר ויותר פלסטינים וצעירים פלסטינים מרגישים יותר שייכות למקום. פרויקט העודנה מאתגר את צאצאי העקורים החיים בישראל ומדרבן אותם לעסוק במשמעות השיבה בפועל לאדמתם. איך הפרויקט תרם לך באופן אישי? אם במקום מסוים היינו, בואי נגיד, נשים על בין גרשיים עייפים מכל המצב, אז הפרויקט של עודנה שהוא הגיע ונתן לנו תמונה אחרת ונתן לי את הכפר אחרי השיפוץ המלא שלו ואחרי שהוא יבנה עוד פעם מחדש וראית את הסרט של ה-3D, אז הוא נותן לך כוח עוד פעם מההתחלה. סרוג פלסטיני כבן 30, רק מירי חיילי צה"ל שוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים, לא ביישוב שלנו.